חלום אדום. אמא, ביקשה דרור מתוקה, תכתבי לי סיפור לפני השינה. סיפור על פייה וחלום אדום בבקשה. טוב, אמרה אמא, היא לא התבלבלה. מעשה בפייה עם אבקת חלומות אדומה, שפיזרה על המיטה של ילדה חמודה. חלומות אדומים, בבקשה. היה שם לב גדול ורחב, ותפוח אדום עסיסי ונחמד, ותות מתקתק, סוכריה על המקל, וסמלה אדומה שהילדה רצתה שאמא תקנה לה מהחנות בפינה, וכוס מיץ אדומה, ואף של היצן, וורד אדום, לא, זר ורדים ריחניים, ותפוז כתום. היי, סליחה, פייה, התבלבלת. התפוז הכתום שייך לחלום אחר. ודרור מתוקה התעוררה בבוקר רעבה. לתפוז כתום, בגלל פייה אחת שהתבלבלה.